מה אתה שלנו עכשיו? מה שבא לך, נראה לי כמו מלך. איזה מלך אתה. איזה מלך אתה. משה פרץ, בבקשה. הלילה היא יושבת למולי, שולחת לי חיוך, שואלת איך אני. היא מזיזה את הגוף, עושה את מה שהיא יודעת, והיא נוגעת בנשמה. אני עושה, אני לא יודע אם כדאי, פתאום כאילו משהו משתלט עליי. רוצה אליה ושואל עצמי, אולי אולי אני שמור עליי כל היום וכל הלילה.
החיוך שלך כובש אותי, אני אוהב שאת עושה